מלמעלה. נביא צבע. הכיסויים, מעל הכיסויים. יפה מאוד. לפי רבי נחמיה היה אוי עושה לי מעולה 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 מה זה אורו יסיידים מאודומים? נפתלי. של עין, של זה שאלה קצת קשה. כמה יריו יסיידו? זאת אומרת, היריה התחתונה. כמה היה שם? היריה אחת ענקית ענקית או שזה היה כמה? שמעיה תסתכל, יריו יצא מישכון. איזה זה מאוד. עכשיו, איך חיברו? מה אמרת שהיה שם 50 מה? לולאות. איך חיברו את הלולאות אחד לשני? אתם יודעים? את הלולאות, את שתי החוברות איך חיברו. קוסם מאוד.